מלחמת האזרחים בסוריה גובה קורבנות מכל עבר. נראה שההתערבות המעצמות לא ממש מועילה. לאחר שארצות הברית מתחילה לסגת מההתערבות שלה, נראה שהמעצמה הרוסית עם בת בריתה איראן היא זו שתקבע את הטון בסוריה ביום שאחרי. לא בכדי יצא ראש הממשלה לפגישה עם נשיא סוריה. איתנו על הקו נמצא דוקטור אלכסנדר יעקובסון. ערב טוב. שלום. טוב. למרות קריאתו של נתניהו, נראה שנשיא סוריה, ולדימיר פוטין, רואה באיראן כגורם המייצב באזור. עד כמה הוא מודע לרדיקליות של איראן כלפי ישראל? אני חושב שהרוסים מכירים את המציאות, אבל סדרי העדיפויות שלהם שונים. הם לא... אין, אני חושב, במדיניות הרוסית איבה לישראל, אבל יש חשבון שהרוסים עושים. מבחינתם, הסכנה הייתה שסוריה תיפול לידי... פונדמנטליסטים איסלאמים סונים, שזה הפחד הגדול שלהם, לא האיראנים שהם שיעים, בין היתר מפני שהטרור האיסלאמי שהרוסים עצמם מתמודדים איתו הוא סוני, ומבחינתם האחים המוסלמים, הג'יהאדיסטים, הסלאפים, האיסיס, הדאש, כל הגורמים האלה הם הסכנה העיקרית. זה סיבה אחת, לא היחידה, אבל סיבה אחת. ומבחינתם איראן היא גורם מאזן מבחינה זאת, היא באמת גורם מאזן, כי היא גורם עוין, היא גורם שנלחם לדאש. גם האמריקאים הרי בעצם נמצאים מאותו צד במלחמה עם דאש, אבל האמריקאים יש חשבונות אחרים עם איראן. בעוד שהרוסים הם לא מתרגשים יותר מדי מדברים אחרים מבחינתם, איראן עזרה להם למנוע את נפילת סוריה לידי גורמים שמבחינתם הם מסוכנים. המשטר הסורי הוא קליינט של הרוסים. לפוטין יש לפוטין אישית יש נטייה כנראה מאוד חזקה להפגין שמי שבסדר איתו, כן, מי שהוא קליינט שלו, מי שנאמן לו, הוא לא יפקיר אותו. בתקופת אובמה הם מאוד הדגישו שאמריקאים, בעלי ברית של ארצות הברית לא יכולים לסמוך על האמריקאים, אבל בעלי ברית שלנו יכולים לסמוך עלינו. הסורים גם נותנים להם נמל בלטקיה, נמל חשוב לצי הסובייטי. אלה היתרונות ה אזורים שלהם. אני חושב שהרוסים לא מעוניינים באימות ישראלי-איראני. אני מניח שהם גם לא מעוניינים בהשתלטות מלאה של איראן על סוריה. לא יודע אם הם יצליחו. הם רוצים שהמשטר הסורי יהיה קליינט שלהם. כן, כן, אני רואה עכשיו את איראן, את השיעים מתפרסים כבר עיראק, ואחרי זה סוריה, ולבנון עם חיזבאללה. בעצם הממשל הסורי יכול להתחיל לפחות גם מהצד השני. כן, אני לא, לגמרי לא בטוח שהחשבון הרוסי הוא, שהם, הוא נכון מבחינה זאת שהם עלולים ליצור כאן מעצמה שיעית כל כך חזקה שהיא תהיה איום גם עליהם. היא כמובן איום עלינו מפני שאיראן היא עוינת מאוד לישראל. לאיראן אין מה למכור בעולם הערבי הסוני אלא זה שהיא אויבת של ישראל. ולכן האיבה לישראל היא גם עניין אידיאולוגי וגם עניין מדיני. כאן יש, צריך להגיד שבינינו לבין הרוסים יש ניגוד השקפות וניגוד אינטרסים. ברור, לאיראנים אגב ורוסים יש גם יחסים כלכליים, זה הרבה כסף, זה לא רק... כן, ומה עם הממשל הסורי, מה היחס שלו לחיזבאללה, שהיא מן הסתם גבוהה של... סוריה הרי היא, סוריה הרי היא פטרונית של חיזבאללה מזמן. סוריה במשך כל השנים, זאת הייתה המדיניות של בעצם משפחת אסד, לא רק אסד הנוכחי, גם אביו. מצד אחד הם שמרו על השקט בגבול שלהם עם ישראל, הם לא התעמתו עם ישראל מאז מלחמת יום הכיפורים, זאת אומרת עשרות שנים. היה איזה מאבק קטן בלבנון, אבל לא משהו... לא, אז מה שקורה שהסורים יושבים בשקט מול ישראל, אבל הם פוגעים בישראל באמצעות זה שהם תומכים בגורמים עוינים לישראל בלבנון. הם ראו את הפלישה הישראלית ללבנון כהסתבכות שהם שמחו לנצל אותה, וגם אחרי שישראל יצא מלבנון הם תומכים בחיזבאללה, שהוא גורם שלא מניח לנו גם לאחר הנסיגה, מוצא כל מיני תירוצים מפוקפקים. הקופנים הוא איום מבחינת האיראנים. אני חושב החיזבאללה הוא חשוב להם, כי חיזבאללה זה איום שלהם על ישראל. במקרה שישראל תפעל נגד איראן באותו איום שמסתובב, כן, של במקרה של פצצה אטומית, כן, כל הדברים האלה, שאם יש לישראל אופציה צבאית, אני לא יודע כמה זה רציני, אבל ישראל כל פנים רצתה ליצור רושם שאם איראן תהיה על סף הפצצה אטומית, לנו יש אופציה ואם אמריקאים לא יעשו את זה, אנחנו יכולים לעשות את זה. זה כל פנים הרושם שישראל עשתה, ויכול להיות שהרושם הזה גם עזר לאיראנים לעצור ולא לעבור את הסף. אבל כל פנים, התשובה של איראן לאיום הישראלי הזה הוא כמובן חיזבאללה. אם אתם
אם אתם תפגעו בנו, אנחנו, יש לנו אלפי רקטות בלבנון, כן, בידי גורם שהוא. אז אסד הוא שמח כמובן לתמוך בחיזבאללה. הניחוש שלי שגם אסד לא מעוניין במלחמה עם ישראל, אבל להקיז מדי פעם את דמנו באמצעות אנשים שלו בלבנון, למה לא? זה לפי דעתי... כן, צריך כן. להראות נאמנות למוכר. הרוסים אומרים, הרוסים אומרים לישראל שהם לא מספקים שום נשק לחיזבאללה, והם מתנים את התמיכה הצבאית שלהם בסוריה בזה שהנשק הזה לא יגיע לחיזבאללה. עד כמה יש על זה שליטה מלאה, אני לא בטוח. קשה לדעת. מדברים פה בארץ על נתניהו, אבל ולדימיר פוטין, נשיא המדינה הגדולה ביותר בעולם, כמעט באופן רצוף מ-99, אין הגבלות ברוסיה על כמות הקדנציות שנשיא רוסי יכול לכהן? טוב, אין מה להשוות את נתניהו לפוטין, עם כל הכבוד והביקורת, אני לא חסיד של נתניהו, אבל זה משטר. אין, דרך אגב, אין לי, אני לא, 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 אתה יודע, אף פעם לא הצבעתי לנתניהו בשום בחירות, ולא מניח שאני אצביע, אבל ראש ממשלה פרלמנטרי, אין שום מקום בעולם שמגבלים קדנציות של ראש ממשלה, כי ראש ממשלה פרלמנטרי, בניגוד לנשיא, אם הוא מאבד את הרוב בכנסת, אפשר להדיח אותו כל יום. נשיא זה, מי שמגבלים קדנציות זה לא ראש ממשלה, אלא נשיא. עכשיו, החוקה הרוסית, שהייתה קיימת כשפוטין נבחר, קבע שיש שתי קדנציות מקסימום של 4 שנים. והם עשו תרגיל. הוא כיהן שתי קדנציות, ואז הוא עזב את התפקיד. היו שמועות שהם מתכוונים לתקן את החוקה, הרי אין להם בעיה לתקן את החוקה, אבל פוטין החליט שזה לא אסתטי לתקן את החוקה, ואז הוא עזב את תפקיד הנשיא, בחרו במדוודף, אם אתה זוכר, כן. היה נשיא רוסי משך 4 שנים, נתנו לו קדנציה שלמה, ואז תוך כדי הקדנציה הזאת של 4 שנים, תקנו את החוקה, אבל עכשיו זה כבר לא תפור לפי הנשיא המכהן, אלא בינתיים פוטין היה ראש ממשלה. כן, עכשיו, כן. תוך כדי 4 שנים האלה של מדוודף, הם תקנו את החוקה, והם קבעו 2 קדנציות של 6 שנים. הם הגדילו את תקופת הקדנציה של נשיא מ-4 ל-6 שנים, והם קבעו 2 קדנציות של 6 שנים מחדש, זאת אומרת שתי הקדנציות לפי החוקה הקודמת לא נחשבו. ב-2012. 12 שנה. עכשיו, פוטין נמצא, אני לא זוכר באיזו שנה, אבל הוא נמצא בעיצומה, אולי לקראת סופה כבר של הקדנציה הראשונה, ולפי החוקה הנוכחית מותר לו להיבחר לעוד 6 שנים. זאת אומרת שלפי 2 החוקות... שהתקיימו אז מותר לו בסך הכל 8 פלוס 12, שזה 20 שנה, שכמובן אין דבר כזה בשום מקום, אין נשיא כזה בעולם החופשי, אבל צריך להגיד שרוסיה היא לא באמת חלק מהעולם החופשי, היא בשנות ה-90 אולי הייתה בדרך לשם, אבל הסוג המשטר שפוטין הקים ברוסיה הוא כמובן לא משטר חופשי אמיתי. למרות שהוא שומר על סממנים מסוימים, ובין היתר הבחירות הם לא כמו בברית המועצות שהיה מועמד אחד, יש כאילו התחרות וכאילו מפלגות, אבל כל הדבר הזה בשליטה, וזאת מדינה עם שלטון אוטוריטרי חזק מאוד. קצת מזכיר את מה שקורה בטורקיה עם ארדואן. זה מה שכן, יש סוג כזה של משטרים שהם לא דיקטטורות מלאות, כן? לא, ודאי לא דיקטטורות גלויות, לא משטרים חד מפלגתיים, לא חונטות צבאיות, אבל שהשלטון הגיע למעמד כזה שבעצם, כן, טורקיה היא לנגד עינינו עברה תהליך של דה-דמוקרטיזציה, וגם פוטין עשה את זה ברוסיה, גם כן צריך להגיד בהדרגה, לא בבת אחת, אבל בתחילת הקדנציה הראשונה שלו, אפשר היה להגיד שרוסיה היא דמוקרטיה עם פגמים, בעוד שהיום פשוט צריך להגיד שהיא מדינה לא דמוקרטית. אני מבין. אם עכשיו תהיה מלחמה, וזה שיש סיכוי שזה יקרה, בין צפון קוריאה לארצות הברית, איפה רוסיה תהיה? האם בצפון קוריאה הקומוניסטית או ארצות הברית שזה חלק מהעולם החופשי? הניחוש שלי, לברית המועצות אין יותר אידיאולוגיה קומוניסטית, היא כמובן בעצמה לא... כן, כבר לא, אבל יש... למרות שאין להם, יש להם מדיניות שהיא מנסה להעמיד את רוסיה ככוח נגד ארצות הברית, כדי שארצות הברית לא תהיה בעל הבית היחיד בעולם. זה בעצם האידיאולוגיה. זה נקרא למנוע את חד-קוטביות, כן? אז למעשה הם במידה זו אחרת תומכים בכל גורם אנטי-אמריקאי, אבל הם עושים את זה בזהירות. לגבי צפון קוריאה הם גם אפילו הצביעו במועצת הביטחון בעד סנקציות, כי הם באופן רשמי מתנגדים לפצצה ה...
קוריאנית ולטילים בין יבשתים הקוריאנים, אז הם נוספים בצפון קוריאה ברכות ככה, בעדינות. נזיפה עם קריצה. ואני חושב, והם לא הם ולא הסינים, אגב אותו דבר הסינים, הרי כל החלטות שמועצת הביטחון לא היו מתקבלות אלמלא, כי הרי גם לרוסים וגם לסינים יש זכות וטו, אז הם נותנים להחלטות לעבור, או שהם מצביעים בעד או שהם נמנעים, הם כאילו משתפים פעולה עם הקהילה בינלאומית. אני גם לא חושב שהם מעודדים את צפון קוריאה, והבעיה שהשליט של צפון קוריאה זה לא אחד שזקוק לעידוד, יכול להיות שהיה עוזר אם היו מאיימים עליו, אבל נדמה לי, אם אני לא טועה, אני לא מתמצא בזה, אבל הרושם שלי, שאם יש מישהו שבאמת יכול לרסן את צפון קוריאה באופן ממשי, זה הסינים. הסינים, אם היו רוצים להשקיע בזה מאמץ, הם היו יכולים אולי באמת ללחוץ עליו באופן ממשי. העמדה הרוסית, נדמה לי שהיא לא כל כך משמעותית, ודבר אחד אני יכול להיות בטוח, הרוסים לא ירצו שום מימות צבאי עם ארצות הברית על צפון קוריאה, אין להם שום אדם מיוחדת לצפון קוריאה, הם לפי דעתי שמחים בשקט שמישהו קצת דורך על היבלות האמריקאיות, אבל מצד שני הם גם לא תומכים בהפצת נשק גרעיני באופן רשמי. הם גם, דרך אגב, תמיד אמרו לישראל שהם מתנגדים להפצת נשק גרעיני לאיראן, כלומר הם לא רוצים שלאיראן תהיה פצצה אטומית, אבל להגיד שהם עשו הרבה בתחום הזה יהיה מוגזם, למרות שהם מדי פעם גם כן הצביעו בעד החלטות אנטי-איראניות במועצת הביטחון. זאת אומרת, הם די מנהלים משחק כפול, הכל פנים הם לא השקיעו את כל כוחותם כלפי איראן, כלפי צפון קוריאה, ספק אם יש להם השפעה. פוטין הוא לפי דעתי לא אדם שהוא שואל, למרות שהוא מנצח על הרעה גדולה מאוד ביחסים עם המערב, הוא לא אדם שמעוניין נדמה לי בהרפתקאות כאלה הרות גורל, ולכן לא צפוי לפי דעתי שום התאימות צבאי כמובן בין רוסיה וארצות הברית. גם, אגב, גם עם ישראל הם לא מעוניינים בשום התנגשות, ולכן הפגישות האלה של נתניהו עם פוטין, אני לא יודע כמה הם, יש לי רושם שפוטין לא שומע בנימוס ולא כל כך מתייחס למה שאומרים לו לגבי סוריה, אבל מה שכן, המגעים בין שתי מנות חשובים, מפני שיש, כשהרוסים, יש נוכחות צבאית רוסית בסוריה, זה יוצר סכנה של אימות, כי הרי אנחנו מסתובבים שם, טסים, מדי פעם מפצצים, אנחנו פועלים, כן. אז יש סכנה כאן של התנגשות עם הרוסים, ולא הייתה עד עכשיו, ואני חושב ששני הצדדים עושים מאמץ שזה לא יקרה, וצריך להגיד שהיחסים הדו-צדדיים בין רוסיה וישראל הם טובים. אני מניח שגם בנושא הביטחוני, בוודאי בנושא הכלכלי, יש תיירות רוסית, אמצעי התקשורת הרשמיים הרוסיים לא, הם לא במיוחד אנטי-ישראלים, הם לא, בוודאי לא יותר ביקורתי מישראל מאשר הרבה אמצעי תקשורת במערב אירופה. זה שונה מאוד מהתקופה הסובייטית שישראל ממש הוצגה כאויב. אין להם איבה לישראל, יש שיתוף פעולה בתחומים שהם טובים לשתי המדינות, אבל על האינטרסים שלהם בסוריה הרוסים לא יוותרו למענן. אז בעצם הם כרגע הם לא לוקחים צד, כל האינטרסים שלהם זה רק האינטרס, רק האינטרס שלהם הכלכלי. לא לוקחים צד בקוריאה, בסוריה הם בפירוש לקחו צד לטובת המשטר של אסד והם הצילו אותו. הרוסים והאיראנים הם בעצם, אבל האיראנים תמכו באסד כל הזמן. ההחלטה של פוטין להתערב צבאית בסוריה, זאת החלטה שהצילה את אסד, בלי שום ספק. גם אמר דרך אגב השגריר רוסי בישראל, שלישראל עדיף שאסד יישאר בשלטון, בטענה שהיא לא לגמרי חסרת שחר, שאילו אסד היה נופל לידי ארגונים ג'יהאדיסטיים, אז היה עוד יותר גרוע. זה כשלעצמו נכון, אבל קיימת טענה, אני לא בדקתי, לא יכול להיות בטוח, אבל קיימת טענה שבתחילת מלחמת האזרחים הסורית, בכל זאת, היו בסוריה כוחות יותר מתונים, לא ג'יהאדיסטים, שהתנגדו לאסד, ואלמלא התמיכה הרוסית, אז יכול להיות שהיה להם סיכוי. היום זה כנראה נכון שאין בסוריה גורם משמעותי שמתנגד לאסד שהוא לא ג'יהאדיסטי. כן, האמת שאסד בעיקרון בעצם אותו אלאווי בעצם הוא מקושר יותר לצד השיעי של המפה הפוליטית. כן, יש כאן ברור ש... אבל כשהתחילה מלחמת אזרחים הייתה חזית די רחבה
של גורמים סונים, שהם חלקם היו יותר חילונים יחסית, חלקם היו יותר דתיים, אבל נדמה לי שלפחות אז היה דבר שנקרא צבא השחרור הסורי והאופוזיציה בחוץ לארץ, וכל הגורמים האלה, לפחות החזית שלהם לא הייתה בשום אופן ג'יהאדיסטית, והם ניסו לגייס את תמיכת המערב. הרוסים אמרו מהרגע הראשון שאם אסד ייפול, הג'יהאדיסטים הסונים הם אלה שיהיו בשלטון. או שזה נכון, או שהייתה להם גם יד בזה שזה נהיה נכון. טוב, דוקטור אלכסנדר יעקובסון, אני מודה לך על הדברים האלה. תודה לך. בבקשה, שימשיכם די. טוב, זה אלכסנדר יעקובסון, מומחה לפוליטיקה ברוסיה. קצת תגובות מהפייסבוק. אני רואה שאמיר מושא לנו ערב טוב, ויותר מפעם אחת ישראל הרחמני אומר, אחלה שירים, נמשיך להשמיע לכם מוזיקה טובה, מוזיקה נהדרת. בת שבע אומרת ערב טוב ושקט, אמן. שולה עטיאס אומרת מוסד ערב נפלא ושקט, ואבי אברהם מבקש שיר של אייל גולן. טוב, אז בשמחה.